תמיד באורך ימים ושנים, בטוב ובנעימים. כל שנה ושבע שנים, שני חיי שרה. ויהיו, כמה יוצא ויהיו? וו שש, נכון? וה וו ה 11. ויוד 21. תוסיף וו 27. ויהיו, נו? 30, עם יוד 37. שרה אמנו, באיזה גיל ילדה את יצחק? בת 90. ונפטרה בת 127. כל החיים שלה היה רק 37 שנים. ויהיו חיי שרה. 37 שנים, אלה היו החיים של שרה שהיא הייתה, שבהם גידלה את יצחק אבינו. הרי מיד שנעקד יצחק, בא שטן ואמר לה, והמדרש אומר, הייתה הולכת על הגג, נפלה ומתה. מיד בא אברהם, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. שואלת הגמרא, מה זה ויבוא? מהיכן בא? מהר המוריה. מה פירוש מהר המוריה? פשט שהוא חזר מהר המוריה, והתבשר ששרה אמנו הלכה לעולמה. אבל המדרש אומר שהוא הספיד אותה על הר המוריה. מה פירוש? אמר, אני לא ידעתי מי זאת שרה. עד שראיתי את יצחק, איך שהוא פושט את צווארו לעקד, ואיך שאומר לי, אבא, אני צעיר, והנפש חצופה. זאת אומרת, הנפש לפעמים עושה דברים ברפלקס. שמאז, עוקדני יפה, שמאזוז ותיפגם הסכין, והקורבן לא יהיה לרצון. אמר אברהם, אבינו, מאיפה יצא בן כזה? מאיפה יצא צדיק כזה? זה ודאי משרה. וכן אמר, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, מהיכן בא מהר המוריה? זה דבר אחד. דבר נוסף, יש מדרש שאומר, ויהיו חיי שרה, כאן אברהם אבינו היה קורא ולא מתרגם. זאת אומרת, היה קורא בתורה בלי להגיד תרגום. ולא מובן מה המדרש רוצה להגיד. ולמה לא להגיד תרגום? אלא, רב חיד"א עליו השלום, הוא פתר את הבעיה הזאת, את השאלה הזאת. רב חיד"א אומר, תראה, יש שינוי גדול בין מה שכתוב בתורה לבין מה שכתוב באונקלוס. הפסוק אומר, והיו חיי שרה 100 שנה, ו20 שנה, ו7 שנים. האמת הזוהר שואל, למה במאה אמר שנה, כאילו שנה אחת? ב-20 אמר שנה. 7, שזה הכי פחות, שנים. מה השינוי הזה? הזוהר אומר דבר מבהיל. מאן דאיהו זהיר, איהו רב. מאן דאיהו רב, איהו זהיר. מי שמקטין את עצמו מעט, אם בכסף, אם בכבוד, אם בכל מיני עניינים, לא מחפש לעצמו. זה האדם גדול. מאן דאיהו זהיר, זהיר זה קטן, הוא רב. אבל מאן דאיהו רב, כל דבר מחפש לו גדולה, מחפש כבוד, מחפש עוד ממון, מחפש הנאות, זה זהיר. לפי זה מפרש עליו השלום רבי חיים פלאצ'י, שאחרי שנחרב בית המקדש, אז היו, איפה היו הסנדרין יושבים בהתחלה? בלשכת הגזית בירושלים. אחרי החורבן עברו ליבנה. עברו כמה תחנות בירושלים, באזור ארץ ישראל, בסוף הגיעו ליבנה. והיו נקראים כרם דיבנה. ככה הגמרא אומרת, היו יושבים כמו בכרם. מה זה כרם? כרם של ענבים. כרם דיבנה. היו יושבים שם. אומר רבי חיים פלאצ'י, למה כרם? הפשט, בגלל שהיו יושבים בעיגול, שיראו כולם את הרב, ויראו אחד את פני השני, ואם מישהו ישאל שאלה, לא צריך לסובב את הראש לראות מי זה. רואים אותו, כולם רואים אותו. זה נקרא כרם דיבנה.
רבי חיים פנאצי מפרש פירוש נפלא מאוד. הוא אומר, אם אתה רואה את גפנים שיש בהם ענבים, אשכולות שיש למעלה הן קטנות. באמצע הן בינוניות. למטה כל הכבדות הגדולים, 2 קילו, 3 קילו אשכול, זה כמה שיותר כבד, יותר למטה. אומר הם החכמים, ככה היו. ענוותנים היו, לא מחפשים לעצמם גדולה וכבוד. היו אדרבה, כמה מי שיותר גדול, היה מצניע את עצמו, מתחבא, יושב במקום יותר צנוע. זה כרם דבנה. זה חיי שרה, 100 שנה, 20 שנה ב7 שנים. השמה עם אונקלוס. אונקלוס המתרגם, תראו איך מתרגם, ועבור חיי שרה, 127 שנים, שני, חיי שרה. לא אמר 100 שנים, 20 שנים, 7 שנים, לא. 127 שנים, שני חיי שרה. וזה מאוד בולט, כל מי שקורא, תמיה. אז אומר, אדם הראשון היה קורא, ולא מתרגם. מה פירוש? הרי לפי המקרא, למה אמר 100 שנה, 100 לבד, כך ראשי במקום? אומר, אישה בת 100, נכון שהיא יש לה הרבה מצוות, אבל יש לה גם הרבה עוונות. אני יודע כמה עוונות עשתה. כמו שאמר רבנו בחייה עליו השלום, שהוא היה מכבד כל אדם. מי שזקן ממנו, מכבד אותו. שצעיר ממנו, גם אותו מכבד. אמרו לו, הרב, מה העניין? אמר, נגיד לכם מה. זה שזקן, אתה יודע כמה יום כיפור הוא צם? אתה יודע כמה סוכות הוא ישב? אתה יודע כמה פסח הוא עשה? אתה יודע, אתה יכול לספור כמה תפילות שחרית הוא התפלל? כמה צדקות עשה? כמה מצוות יש לו? בלי סוף. אז אני מכבד אותו, למה שהוא גדול ממני במצוות. אמרו לו, טוב, ומי שקטן מה? אומר, זה שקטן, עשה פחות עוונות. למה כמה שאדם חי עוד יום, עושה גם מצוות, עושה גם עבירות. אז אני מכבד את הצעיר ממני בזה, שהוא פחות ממני בעוונות. אז בת 100, צמת תאמר, יש עוונות? אומר, לא. 100 שנה ו-20 שנה. מה יש ו-20? בית דין של מעלה לא דנים למטה מגיל 20. רק מ-20 ומעלה. בית דין של פה, מגיל 13. שנייה בר מצווה, פותחים לו תיק. יאללה. מצווה ראשונה שלו, תפילת ערבית. ולילה בר מצווה, קריאת שמע. זה אם הוא מתפלל. אם לא מתפלל מסכן, חוצים לו עוונות שם. זה מגיל בר מצווה. אז אבל בבית דין של מעלה זה לא כך. בבית דין של מעלה זה 20, מגיל 20 והלאה. בין 20. וזה הטעם שפה, מי שחוטא, נותנים לו טל מלכויות, 39 מלכויות. למה 39? כתוב אומר, 40 יקנו לא יוסיף. אמרו לא יוסיף, יוריד, 40 חסר אחת. בגלל שכשהוא חוטא, הוא פוגם בנפש, ברוח או בנשמה. הנפש 13, הרוח 13, נשמה 13. כמה נהיה ביחד? 39. אבל למעלה, בבית דין של מעלה, המלכות שמה, כתוב בכמה מקומות בגמרא, כמו בחגיגה, עתיו ומחיו שיטין פולסי דנורה, 60 מקלות של אש. למה 60 שמה? כי שמה דנים רק מגיל 20. אז 20 נפש, 20 רוח, 20 נשמה, 60. כך מביא הרב חידה במדבר קדמות. עליו השלום. אז עכשיו מפרש פה אומר, ראשי אמר, בת 100 כמו בת 20, שלא היה לה עוון. ובת 20 כמו בת 7 ליופי. שאל בזמנו עליו השלום רבנו עובדיה, זכותו תגן עלינו. שאל מה? אישה בת 20 לא יפה? לא, בת 20 כמו בת 7 ליופי. מה, זה לא מובן. ועוד בת 7 יכולה להיות יפה גיל 7, ואחר תלך ותהיה יותר יפה. מה העניין שבת 20 אומר, הגמרא אומרת, וראשי מביא את הגמרא, שבת 20 כמו בת 7 ליופי. אז בער ביאור שלו נפלא מאוד.
הוא אומר, יש הבדל גדול בין יופי של ילדה בת 7 לגברת שהיא בת 20. זאת שבת 20, או איפה לא ביקרה? קוסמטיקאית, מדיקור, פדיקור, מניקור, הציפורניים, מה עברו, העור, העיניים, האוזניים, איפה לא? וואו, וואו, וואו. אז יש לה יופי, אבל זה לא יופי טבעי. זה יופי שהיא עושה תוספות. לפעמים היא מוסיפה וגורעת. הגמרא לא אמרה שהאישה צריכה תכשיטים וקוסמטיקה וכו'. ואפילו היא בת 80, היא מחפשת עוד איזה צבע, עוד איזה משהו לשים, איפה לשים, במצח, באוזן, איפה שלא יהיה. הגמרא ככה אומרת. אז בת 20 זה היופי שלה, הרבה פעמים זה לא היופי שלה. יש מובא בגמרא במסכת נדרים. רבי ישמעאל, היו שלושה רבי ישמעאל. אחד הידוע רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול. אחד רבי ישמעאל דברייתו, זה שאנחנו אומרים כל בוקר רבי ישמעאל אומר 13 מידות התורה נדרשת. והשלישי זה רבי ישמעאל, שהיה רבו של רבי מאיר בהתחלה, אחר כך נהיה חברו. ומאיר בתחילת לימודו למד אצל רבי ישמעאל. אז הוא רבי ישמעאל עליו השלום היה יושב בבית הדין בצפון. יום אחד הייתה איזו אמא אחת שיש לה אחות, ולאחות הזאת הייתה בת. והיה אז נוהגים לקחת את בת אחותו, הגמרא אומרת מצווה שיתחתן עם בת אחותו או בת אחיו. אישה בת אחותו, בת אחיו. היה פעם אחד בתחן בישיבה אצלנו, אתה מתחכם, נפטר כבר. יום אחד היה מרים איזה ילדה על הזרוע שלו. שאל אותו הרב, עליו השלום ובעזרת יד, מה זה? אמר, אני מקיים מצווה מהגמרא. איזה מצווה? הוא אומר, כתוב מצווה שישא את בת אחיו. ישא, הוא מתכוון, נערים, אני מרים אותה. זאת בת אחי, אמר לו, צחק, שמח מאוד. מצווה שישא את בת אחיו. אז יש מצווה שיקח את בת אחיו. למה? בת לא תמיד אפשר היה למצוא לה שידוך, אז יש יותר מצווה שהדוד שלה ייקח אותה. הפוך, אסור. למשל, אדם ייקח את דודתו, זה אסור מהתורה. אבל בת אחתו או בת אחיו, מצווה. היום מפחדים בגלל שיש בעיות גנטיות. תראה, אתה שואל שאלה יפה מאוד. היה מעשה לפני כמה זמן, כמה שנים, ששאלו אותי ואמרתי שלא. למה המציאות מוכיחה שיוצאים ילדים פגומים? אבל הנה מה אתה מדבר, לפני כן לא ככה. אני למשל, הסבתות שלי, שתי הסבתות שלי, אחיות. ברוך השם, אני חושב שאני יצאתי עם זה. סבא אחד, דיברתי עם אמא, אמרה לי, לא רק זה, 8 דורות אתם בני דודים. מולד לעמם, מולד לעמם. 8 דורות. מה לעשות? חיפשתי ומצאתי רבנו חיים מצאנז כותב, תשמע. הוא אומר, הדורות הראשונים היו מתחתנים לשם שמיים, אז לא היה יוצא שום פגם בזרע שיוצא מהם. היו יוצאים כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם קדושים. אבל הדורות שלנו הלכו והתמעטו. מתחיל לכוון ככה וככה, וזה אוזן כזאת, העיניים כאלה וזה כזה, אז זה כבר הגנים כן יכולים להשפיע שם אצלנו. אני מכיר משפחה אחת שאני מאוד, מאוד מכיר אותה, כואב לי עליה מאוד. שכן אבא כמה פעמים בא אליי, כבר 4 בנים. הוא לקח את בת דודתו, והשם ישמור. למה? היה פעם אחד, בא לשאול אותי, אמרתי לו לא. בא איזה חכם אחד, פגש אותי באמצע הרחוב, תחיל לצעוק עליי. אתה מבטל שידוכים. אמרתי לו לא שם שידוך. בא לשאול אותי, ואמרתי לו לא. אמר לו, זה אסור, אולי הם יתחתנו ויהיה להם ילדים. אמרתי לו, רגע, אתה צועק עליי? בוא אני אגיד לך מה. אתה תהיה אחרי עד הסוף, תחתום לי עכשיו, שאם בעוד 5 שנים הוא יבוא ויגיד שיש לו איזה ילד עם גנים פגומים, אני אשלח אותו אליך. אומר, לא, לא, לא. אמרתי לו, לא, זה לא. וזה כן? אמרתי לו, ולמה אני אומר לך? אני מכיר משפחה, ירושלים.
אברך יקר מאוד מסכן. יש לו בנים, ארבעה בנים, אחד יותר חמוד מהשני. כל ילד מגיע לגיל 10-12, מתחיל בעיות בעיניים, אחרי שנתיים שלוש, מאבד את הראייה. ואצל כולם זה בשרשרת. ויש סימנים מוקדמים, וזה לא רגבת אחת, זה לוקח 4-5 שנים. אצל כל אחד יש בעיות אחרות, זה הגנים, כשיש קרבת דם, כי יש בדם, יש 50 כרומוזומים, יש, קוראים לזה. אז יש 50% כזה, 50% כזה. אם זה מגיע מעל 30 או 40 נקודות, זה כבר מסוכן. היום אפשר לדעת, בבדיקות דם, לדעת את זה. זה מציאות, שמשמור. הרבה פעמים יש, אתה רואה משפחה שיוצאים ילדים, ושולחן ערוך אבן העזר כותב, שאם ראית משפחה, שלא באותו זוג, אלא בכמה, המשפחה מורחבת, שלושה בעלי איזה חולי מסוים, אסור להתחתן מהמשפחה הזאת. שמרחם עליהם, מסכנים, מה יעשו? עד שימצאו תקנה. אז זה לא פשוט. אז זה היה בזמנם, היו מתחתנים לשם שמיים. אז היה לוקח בת אחותו, לוקח בת אחיו. עכשיו זה היה בזמן רבי ישמעאל, היה האיש הזה, כל הזמן, הבחור מסכן, הוא בחור בגר, בא עם השם כל הזמן, תיקח את בת אחי, תיקח את בת אחי, והוא לא מצא חן בעיניו, אדם תמיד ממרחק תביא לחמה, מה שקרוב, אז בשבילו לא טוב, לא יודע, אבל רחוק, תמיד הדשא של השכן ירוק יותר, נכון? ככה אומרים, אז הוא לא רצה אותה. יום אחד, מרוב שרגיזה אותו ונדע לו, עמד ואמר שהוא נודר הנאה מהבת הזאת. זה תופס, לא כל נדר, תלוי איזה לשון אמר. אמר, מודר הנאה מהבת פלונית, בת פלונית. עכשיו גמרנו נדר, לא יכולים לעשות כלום. ונשארה הרווקה הזאת מסכנה, לא מתחתנת. עונה הייתה עדיין צעירה, אבל אז היו מחתנים צעירים. והוא גם כן הלך ובגר, עבר עוד שנה, ולא יצא כלום. מה עשו ההורים שלו? יש להם שכל. והם, אז הדור, היה להם דרך ארץ, מכבדים חכמים. הלכו לרבי ישמעאל. אמרו, רבי ישמעאל, תפתור לנו את הבעיה הזאת. אמרתי, תדאגו, צלחו אותו אליי. צלחו אותו אליו. שיב אותו אצלו יום, יומיים בישיבה, כיבד אותו, הביא לו מקלודים, ממולאים, כל מיני, מה יש היום? מיני ופלים ממולאים, שזה מרמלדות וממתקים, ואוכל טוב, אוכל טעים, וכו' וכו' וכו'. נתן לו לאכול, וזה השקע אותו, ושמח אותו, שמחה גדולה. המתיים קרא לאשתו, אשתו הייתה מבינה ביופי, אמר לה, תקחי את הנערה הזאת, האחיינית שלו, תעשי טובה, מה שאת יכולה לקשט אותה, תקשטי אותה, מכף רגל ועד ראש. זאת הלכה, קנו לה שמלות הכי יפות, איזה נעליים, איזה עקבים, איזה עגילים, איזה סלסולים, בלונים בשיער, אני יודע מה, ג'לים, כל מיני, ועשה אותה, עשו אותה, עכשיו אי אפשר לזהות אותה. זה לא תזהה אותה. ורבי ישמעאל, אחרי שאותתו לו שהכל מוכן, הכל מוכן ומזומן, אמר לו, תשמע, אתה, מה יהיה איתך? מתי התחתן? הוא אומר, הרב, אל תדבר איתי, זה כואב לי מאוד. מה, יש לי בת אחיו שכל הזמן משגעים אותי ומספרים לי, ואמא שלי עושה לי צרות, וצועקת, ותיקח אותה ותיקח אותה, תיקח אותה ותיקח אותה. אז נדרתי מנענה. אמר לו, טוב, אתה יודע מה? אני אראה לך איזה נערה אחת. ותגיד לי אם היא מוצאת חן בעיניך. נתן נקישה בשולחן, עשה סימן, נכנסה הנערה הזאת. אמר לו, תגיד לי, את זאת היא, אתה נדרת? הוא לא זיהה שזה היא. מי זאת? מי נדרת? הוא מחס בחלילה. אם היה בחורה כזאת, הם מביאים לי? לפני 10 שנים הייתי מתחתן. אולי בבטן אמי כבר הייתי לוקח אותה. אמר לו, לך זכה במקחך. והתחתנו. כשנפטר רבי ישמעאל, הספידו עליו, בנות ישראל, נאות הן, אלא שעניות מנבלתן. בנות ישראל אל רבי ישמעאל בחנה, המלבישכם שנים עד עניים. אז ככה היו צדיקי הדור, מוסרים נפש בשביל עם ישראל.
רואים מישהו בצרה בבעיה, מיד פותרים לו אותה. אבל היום מי ישמע, מי ישמע אותך, מי ידבר אליך. זה הייתה שרה אמנו עליה שלום. זאת אומרת, הרבה זמן לא סיפרת לך סיפור. רבי מרדכי לבתו, מה הוא אומר? מה נעשה היום? מה נעשה? היום לא תאמין לשום דבר. נו. הרב מרדכי לבטון, עליו השלום, היה צדיק גדול, וחסיד גדול, וסיפרתי לכם עליו, אבל תמיד טוב לספר, כדי לעורר את הזכות שלו בשמיים, פלל עלינו, שהשם יגאל אותנו כבר. הוא, עליו השלום, מרדכי לבטון, היה רב אחראי על כל המחוז הצפוני של סוריה. מחלב וצפונה עד אורפל. אורפל זה הכורדיסטן של סוריה. הכל זה הוא היה אחראי. בתי המטבחיים, הרבנים, הכל. והנה בזמנו, יום אחד, היה יהודי מסכן עובד, עוזר ראשי של שר האוצר הסורי. והוא היה מנהל את כל ענייני הכלכלה והמדינה, בתבונה וביושר ובאמונה. טוב, יום אחד, באמת מקנאים בו, כרגיל. ראית, יש גוי שאוהב יהודי, חס ושלום. גמרא אומרת, אסור להתייחד עם גוי. למה? חשודים על הרציחה. אתה לא יודע מתי הוא יוציא סכין, מתי יוציא זה, מתי יוציא זה. שם יצילנו. קיצור הדברים, זה העלינו עליו איזה עלילה, וזייפו את ספרי החשבונות, וגם לקחו כסף, גנבו מהאוצר בלי שהוא יראה, והלכו למלך. אמרו לו, הנה ההוכחות, אנחנו כל הזמן אומרים לך זה גנב, אומרים לך שהוא רמאי, אומרים לך שהיהודים לא אוהבים אותנו, והם מקללים אותנו, והם ככה, והם ככה. הנה תראה, ראה את זה המלך? נחרד. האמין להם. האמין להם מה עשה, מיד שלח שליח, קרא לו. לא אמר לו כלום, אמר לו רק, אני אתן לך איזה חבילה, תוליך אותה לשם בצפון, יש איזה מקום נמל כזה, ליד לבנון, אתה תמסור את החבילה לידי הממונה שם, המפקד, כי רק בך אני מאמין. אמר לו בסדר. הלך. זה הודיע, המלך הודיע על ההוא, שיבוא אליך היהודי הזה, שים אותו בכלא, תוציא אותו להורג. והכל בשקט, שאף אחד לא ידע. טוב. זה הלך, הגיע היהודי לשם, זקן עם החבילה, צריך לקח אותו, שם אותו בכלא. אז היהודי הבין מה שקורה איתו, היה איש חכם בנבון, וגם בשמיים מסיים. אז הוא, לפנות בוקר, הלך למפקד של הכלא. אמר, תשמע, תגיד לי את כל האמת. מה ומי ומו, אז אמר לו את האמת. אמר, תשמע, אני אתן לך סכום שיש לי איתי, שנמצא איתי תמיד. לכל צרה שלא תבוא, היה לוקח איתו איזו חבילה של אבנים טובות ומרגליות. יודע, בלי שוחד לא הולך. אתה תיקח את זה, אתן לך את זה, ותציל אותי. אמר לו, בסדר, אבל צריך גופה, צריך זה. אומר, מה הבעיה? יש לך... אמר לו, אין בעיה. בסוריה, הרי שם להרוג זה יותר מזבובים, הורגים, לא... זה מה עשה? בבוקר, לקח איזה גוי אחד, שם, עלה אותו לגרדום, תלו אותו, ושלח את הגופה, שם אותה בתוך ארון, שלח אותה לחלב. לא פחות ולא יותר. הגיע הגופה לחלב, ומסכנים, המשפחה, איזה בחיות, עשו לה הספד, בית הכנסת הגדול, הספידו אותו, ובחו עליו, והכל. והשאיר אישה עם שלושה ילדים קטנים, אישה צעירה, טובה, בעלת מידות טובות, הכל. בחו עליו, הספידו אותו, קברו אותו בית העלמין של חלב, שם. חלקה של הרוגי מלכות. וזה הלכו, עבר שבעה, עבר 30. עכשיו היא האישה מותר לה להתחתן, פרט שיש לה ילדים קטנים.
לפי ההלכה לא צריך לחכות שנה. מעשה בגמרא יש, מעשה ביוסף הכהן, שמתה אשתו. שיצאו מבית הקברות אחרי השבעה, אמר לאחותה, צאי ופרנסי את בני אחותך. זאת אומרת, רמז לה שהוא מבקש את ידה, ואחרי חודש עשו חתונה. למה יש לילדים קטנים? הזאת מסכנה, האישה נשארה עגונה, והנה הגיע איזה עשיר אחד, שגם הוא התאלמן מאשתו. אומנם הוא קצת מבוגר, אמר בכך, ויש לו כסף, ממון, שמע עליה שאישה חרוצה. מוכן לקחת את האלמנה ואת הילדים, לפרנס אותם הכל, ורוצה אותה. בפרט שהיא ממשפחה מיוחסת. אז טוב, באו, הלכו לבית הדין, פתחו תיק אצל בית הדין, חקרו ודרשו, כתבו את הטענות של זה, טענות של זה, בקשה, שלחו אותם תבואו עוד חודש ימים, אישרו שהוא יכול להתחתן איתה. אבל צריך חותמת של הרב מרדכי לבטון. עכשיו זה לא כמו היום בעיתון, אתה רואה חותמת והוא לא חתם בכלל. גם לי עשו את זה. זה לא ככה, זה צריך שהרב עצמו יהיה ויראו. באו אצל הרב מרדכי לבטון, אמר תבואו עוד חודש, אני אעיין בדבר. עבר, נגמר החורף, אמר להם, אתם יודעים מה, אחרי פסח. אמרו, מי יכול להגיד לדבר? תגזור עומר ויקום לך. אחרי פסח, באו לרב, אז ישב איתם, אחרי פסח. אמר להם, איפה בית הדין? בואו. תגידו, יש עדות? ראו אותו או לא ראו אותו? בגמרא מובא, יש הלכה, שאם חס ושלום מישהו בא וראה איזה הרוג, צריך לראות את הפנים. והפנים מהחותם מול מעלה. חוץ מכם, חוץ מישראל, שלא יבוא על אף אחד. הלסת זה לא, לא, זה לא ראיה. אבל מהחותם ולמעלה, אזור המצח והעיניים והגולגולת, זה אצל כל בן אדם שונה. אז אפשר לדעת בתביעת עין, שאני מכיר את הדמות, ולפי זה מעידים. ובהלכה, בעגונה, מתירים אפילו עד אחד. ולא רק עד אחד, אפילו גמרא ביבמות אומרת, ואפילו אישה, ואפילו גוי משיח לפי תומו. זאת אומרת, בא גוי ומספר, שחבל על האיש הזה שהלך, ראיתי אותו, טבע בנהר, ראיתי אותו, אכל אותו, אריה. סתם, בא סיפר סיפור. ולא התכוון בשביל להתיר את האישה, אלא הוא סיפר את המעשה עצמו. על סמך העדות הזאת, נתיר את העגונה שלא תישאר עגונה. עגונה זה דבר מאוד קשה. קיצור הדברים, אז חקר, אף אחד לא. אמר, תגידו, מאיפה? אומר, יש תעודה מהמפקד שם, גוי, שכתב שהוא הוציא אותו להורג. מי יודע? עכשיו מישהו פתח את הארון, אף אחד לא פתח את הארון. מישהו ניסה לזהות את הנפטר, אף אחד לא ניסה. הורדתם אותו לקבר, אתם אומרים, אין הרב, יש קבר, יש מצבה, יש... אומר מה, אבל המצבה, מה זה? זה דומם, זה אבן. מצבה יכולה להגיד לי מה? שום דבר, זה לא מעלה ולא מוריד. אמרו לו, הרב, מחילה, אבל מלא, אבל מחילה מכם. איך אפשר להתיר אישה על סמך דבר של סתם, זה קול, זה נקרא קול. קלה דלה פסיק, קול יצא בעיר שפלוני מת, אבל אף אחד לא ראה. אז ראו לוויה, ראו זה, אבל מישהו פתח? לא. תחילו להתווכח איתו, אמרו לו, הרב, למה אתה מתעקש? מסכנה הנערה הזאת, צעירה עדיין לימים, וזה השיר הזה יכול לקחת אותה. אמרו לו, אבל זה הלכה. נגד התורה שלנו אי אפשר לעשות כלום. אז אמרו לו, טוב, אולי הרב יעשה? אמר, טוב, נחכה. אמר להם, תבואו אחרי שבועות. לא אחרי שבועות. אמר להם, חשבתי וחשבתי וחשבתי, אני אתפלל טוב בחודש אלול, ובעשרת ימי תשובה, זה שערי שמיים נפתחים. נפתח לנו, אנחנו לא אומרים, שערי אהבה ואחווה, שערי ברכה, שערי גדולה, שערי דעת,
שערי לובן העליון יש גם. יש איזה אורות, יש למעלה. והם נפתחים בעשרת ימי תשובה. ויהיה אחרי זה שמחת תורה. מוצאי שמחת תורה, אנחנו נסגור את העניין הזה. טוב, מה שניסו, אמר להם, מה אכפת לכם? תחכו עוד כמה חודשים. וקרא לעשיר הזה, אמר לו, אתה רוצה אותה? אמר, כן. אמר, תחכה אחרי זה. אמר הרב על האמרק. פקודתך הרב. אני לא אזוז ממך ימין ושמאל. ככה היה. חיכו, חיכו, חיכו. עכשיו הגיע אלול, לכל זמן שואלים את הרב, נו, התקדם משהו, אתם רוצים. שמחת תורה עוד לא היה. ובינתיים, וזה הגיע ראש השנה, ביום הכיפורים, והרב מתפלל, והגיע חג הסוכות, הגיע יום שנה רבה. ודי, הם כבר מחכים, הכינו כבר לחתונה הכל. והיו בטוחים, די, אחרי שמחת תורה, הרב הבטיח, ואין לו יותר עוד טענות, אחרי שמחת תורה, הכינו כל צורכי החופה, יעשו בכ"ו בתשרי. יום השנה רבה, כולם חזרו מבית הכנסת אחרי שחפטו את הערבות, הלכו לישון, והנה בא איש אחד לבית של הרב. כולו מגדל שיער וציפורניים, בגדים מרופטים, אתה לא יודע אם זה בגד, או זה עור, או איזה כלי עליו, אתה לא יודע מה זה. והרב, יש לי, רוצה לדבר עם הרב סודי, נכנס בפנים, דבר איתו, זהו האיש הזה, בעלה של האישה הזאת. הגיע ישירות לבית של הרב, ביום השנה רבה, לבד. אמר לו, מה היה איתך? אמר הרב, אל תשאל מה היה איתי. קודם כל, קרא לאשתו, תכין לו אוכל ושתייה והכל, מה שצריך. עכשיו הלך הזמין ספר, חול המועד. אבל מותר, מי שיצא מכלא, משנה מפורשת. אלו מגלחין במועד. והשביע את הספר שלא יגלה שום מילה. דיר בלק. הוא לא אמר לו מי זה, אמר לו, אבל אם תדע מי זה, אתה לא מספר אם לא, חס ושלום, דמו בראשו. פחדו, הם פחד מרב. סיפר אותו, סיפר אותו, סיפר לו את הפאות, את הזקן, את הגבות. הדנשים, מכיר אותו, זה ניסומה זה. הם החלבים קוראים לניסים ניסומה. אמרו, אותו לקרסקוט, אמרת לך שתוק. ולא תחכי. אמר, לא, לא, ולא אחכי, ולא אחכי. אני לא אדבר, לא אדבר, לא אדבר. אבל ניסים, אמרו, כן, ניסים נפלאות, עוסקות. יאללה, דפיר, זה הציפורניים, תסדר לו דפיר. וזז לו הציפורניים, סידר לו, היה שרות פה, מחוך פה. הספרים של פעם היו שני דוקטורים. יודעים, כל איזה פעם, אני זוכר שהיה איזה ילד נפצע, בוא לספר, שם לו יוד, שם לו נתאה מה, לא משנה, פעמים... היה נפצע פה, שם לו שמה. אני פעם הייתי ילד, בגיל 5, 6, שענו, בית הספר שלנו, הם מסכנים, הם היה הכל. חדר מיון היה כל כיתה. כל הגילאים. היו איתי בכיתה, בארבע שנים גדולים ממני, ויש כאלה כך, והיו, יום אחד אמרו, עושים טיול, לאיפה, הולכים לעין כרם. אין קרם, זה, פתאום. והמורים בעצמם לא יודעים מה לעשות, מה התוכנית, אין להם תוכנית מה לעשות. פתאום אמרו, צריך לרוץ, כולן לרוץ, נעשה תחרות ריצה. אז רק אמרו תחרות ריצה, עוד לא אמרו, 1, 2, 3, צריך להגיד, זה מסודר. התחילו לרוץ, ואני הייתי עומד בין הילדים, ואני כזה קטן, גוץ, הייתי בגיל 4.5, אבא הכניס אותי לבית ספר, הקפיצו אותי לכיתה ב', מה אני אעשה? עכשיו כולי זערור כזה, אלה התחילו לרוץ, פתאום לא ראיתי את השמיים, ראיתי למטה, ואת הארץ למעלה, לא השקע את זה. ועוד דרכו עליי עוד איזה 20-30 ילד. ונס, לא יודע איך אני אשלם היום, זה ניסים. אבל נפצעתי פה. פה במצע, בצד הזה של המצע, צד השמאלי. נפצעתי, יצא דם. אז בא עכשיו המורים פשלן, הם מיד שרקו שריקה, עצרו את כל התנועה שם. באו אליי, אז המורה הוציא, היה אז 10 גרוש, מי שזוכר, מנחושת כזה. 10 גרוש, שם לי אותו כאן, וקשר, וזה לעצור את הדם. אבל אחרי זה עוד פעם התירו, צעקתי כואב, כי קשרו חזק מדי, וגם 10 גרוש כמעט עשה חור בגולגולת. ما
בסוף, בסוף הדביקו את זה, וחזרו הביתה, הביאו אותי לבית, אמא שלי פותחת, מה רואה? הצד הפצוע לא חבוש, הצד השלם חבוש. עד יום האחרון הייתה אומרת, לא אשכח את זה. קורה, עושים דברים בלי לחשוב. זהו, לא יודע למה נזכרתי בזה עכשיו. אולי זה כמו היום קרה, לא יודע. לעשות שעשה ניסים. אז איפה היינו עם האיש הזה? האיש הזה, עשו לו את הציפורניים, עשו לו את כל השריטות, את כל האור, תקנו לו, שיפצו אותו, ייפו אותו, והלך, קנה לו גם בדלה מהשקם, ועוד כל מיני חולצה חדשה, שמו לו, ואיזה עניבה, וככה, אמר לו, אתה תפלל, בית הכנסת היה ליד הבית של הרב, תפלל מאחר בחדר, אף אחד לא יראה אותך. דיר בלק. וזה אף אחד לא ידע, רק הרבנית והספר. שאר אף אחד לא ידע מזה. הוא יעשה שם, אה? אכלו ושתו, הגיע ליל שמחת תורה, הרב רקד, איזה ריקודים, כולם לא יודעים למה. והלך, עשו סעודה בבית, ולמחרת הרב הלך חתן תורה, ועשה משבר אחים לכל הקהל, ושימח אותם, וברך את העשיר הזה, שם שני ידיו על ראשו, זה העשיר כבר היה בטוח, הוא מתחתן עוד יומיים, שלושה וזה. בקיצור, שמחה גדולה. והנה, נגמר יום שמחת תורה, וחוץ לארץ זה יומיים. יום ראשון שמיני עצרת, יום שני שמחת תורה. 9 ימים סוכות. נגמר, הגיע יום ישרו חג. הגיע הבוקר, על הבוקר, עלות השחר. כבר כל המשפחה באה, עזרת נשים הייתה מפוצצת. ובאו הדודים, והמשפחה, והקרובים, בשביל להפעיל לחץ על הרב. והרב שותק ולא מדבר, והאום באחרי הקיר מתפלל שם הבעל, ניסים, נסומה, שם מאחורי הדלת. לא מתפללים, התפילים, גמרו, והנה הגיעו לרב, וגם הבדין היו שם אותו יום, הרכב מלא. אבל הם, רגע, חוק לישראל, מה קרה לכם? קראו חוק לישראל, מפרש, אמרו לו, הרב, יש רבי ידעיה, פניני אומר, פרי המהירות חרטה. אדם שעושה דבר מהר מהר, מתחרט. תעשה ביישוב דעת. אסור לעשות בהלה. קיצור, אלה ישבו, גמרו, גמרו זה, אמר, בת שחרית משהו, קעק. אמרו הרב, הם מחכים, אמר, אז מה קרה? עומד הגרון, נתייבש, אני מחצות הלילה, אנחנו לומדים. הביאו כוס קפה וקעק. עוגיה המזרחית, זה ממתי אצל הספרדים, עוגות שוקולד, עוגת קוקוס, וטעם שמנת עם בצל. איפה היה דבר כזה? לחם שום. מה זה, זה שטויות, אבל... קיצור, אכלו את הקעק וזה, אמר יאללה, בדין איפה? ישבו שלושת הדיינים. אמר, אתם לא חוזרים בכם מהפסק? לא. הנה הפסק, תביאו לו את כל הפסקים, הנה, זה וזה וזה, הסתמכו פה על הרמב״ם, פה הרדב"ז, פה זה, דימו מלטה למלטה, שזה לא דומה. וקורא לה, לעשיר, אתה רוצה אותה? אומר, כן. קורא לה אישה, אומר לה, את מסכימה בכל לב, ושכחת מבעליך הוא? מת, אמר, מת, ניסים, תחיל לבכות. מה אני אעשה? יתומים, ישאיר לה יתומים. טוב. אמר לה, אז ישבו, אמר לה, צבאי, יש לי רק מילה אחת להגיד לך. יש לי, לפני שאת רוצה להתחתן עם העשיר הזה, יש לי בשבילך איזו הצעה, אולי יותר טובה, אחד צעיר וטוב, ונאה, נחמד, יש לו בדלה חדשה מהשקם, יש לו איזה פפיון. אגב, לא מבינה, הרבי לא מדבר על זה, מה אכפת לך? רק תראי אותו. ותגידי לי אם זה מתאים לך או לא. אמרה הרב עלה אמרק, זקנה לא, מבייסת להגיד אני רוצה את העשיר הזה וזה, אבל הרב אומר, צעק נסומה, נפתח הדלת ונכנס, וואו, התעלפה אישה במקום, וכולם איזה רעש נהיה, איזה בהלה, והרב מסתכל ימינה שמאלה, והוא בא בוכה, איזה ניסים אומר, ברוך שהחיינו, ברוך שהחיינו, שחזרתי, והנה אני רואה את האישה, לא ראה את חברו 30 יום, צריך לברך עליו, כולם לא ראה 30 יום.
מסתכל הרב, איפה הדיינים? כולם ברחו. הרבו. אמר להם, ראיתם? אסור להתיר עגונה סתם אם אין לך איזה... אז ילביש אותה, ילביש אותו, ייפה אותו, וחיו והאריכו ימים בשנים טובים. זה חוכמת אדם, תאיר פניו. צריך סיוע מהקדוש ברוך הוא. לפני שאדם בא לפסוק איזה הלכה, זה לא פשוט. שא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עוד רבי אברהם אזולאי עליו השלום מפרש, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, 127. הוא אומר 127, אצל הצדיק כל יום נחשב שנה. יום לשנה, יום לשנה. אומר שרה אמנו, הייתה צמה כל הימים שלה. חוץ מ-120 יום בשנה, שבהם הייתה אוכלת. ועושה חשבון. אומר לך, תיקח שבתות, יש לך 52 בשנה. ראשי חודשים, 17 ראשי חודשים. למה? יש פעם יוצא יום אחד, פעם יוצא יומיים. אתה עושה כל חודש ניסן, שלא מתענים בו, 30 יום. אחר כך תיקח לך, מה בא אחריו? חג השבועות. חג השבועות, ל"ג לעומר. שרה אמנו כבר אז חגגה את ל"ג לעומר. זה לא הם המציאו לנו את ה... היא הייתה שמחה. ואחרי זה ט"ו באב, בראש השנה, וערב יום כיפור שצריך לאכול בו, לאכול ולשתות, 8 ימים של סוכות עם שמחת תורה, 8 ימי חנוכה, אחר תעשה ט"ו בשבט, ושני ימים של פורים, יוצא ביחד בדיוק 120 יום. עושה את החשבון, אחד עם עוד אחד עם עוד אחד, 120 יום בשנה שאסור לצום. אז מה זה בשבע שנים? אומר, יש שנה מעוברת. שנה מעוברת, יש אדר נוסף. אז אם יש אדר נוסף, אז כמה, מה יש לך בתוך אדר? 4 שבתות. בחודש יש 4 שבתות. ועוד ראש חודש, 5. בשני ימים של פורים קטן, י"ד ותצווה, בדיוק 7. אז הוא אומר, הנה יוצא בדיוק. לכן אמר, 100 שנה ו-20 שנה זה בשנה רגילה. ושבע שנים זה עוד נוסף, זה מעם. פלוס מעם של שנה מעוברת. אז ככה היה, וזה מה שהייתה. אומר, ואתה מוצרה בקריאת ארבע היא חברון בארץ כנען. מה פירוש שקריאת ארבע היא חברון? זה שלא אומר קריאת ארבע. האמת שיש, הגמרא שואלת, למה שמה קריאת ארבע? זה לא קריאת ארבע של היום, הם קראו לזה. בשביל לזה, שהשם ישמור אותם. קריאת ארבע. אבל ארבע, הגמרא אומרת, ארבע זוגות קבורים שם. אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. דבר אחר, על שם ארבעת הענקים שהיו שם. אחימן, ששי ותלמי, ילידי הענק. אבא שלהם היה שמו ענק. הוא היה ענק על שם שהשמש הייתה נראית כמו ענק בצוואר שלו. וענק פירושו, התכשיט הזה שנשים שמות. אז הוא היה מעניק חמה בגובהו. ואחריו היה לו 3 בנים, אחד יותר מהשני. השם הצילנו, כל אחד טוען. הוא אומר לו, אחי, מן, שומע איזה קולות מרחוק. אתה מסתכל, אחי, מרחק 20 קילומטר, מי זה מגיע? היה אומר לו, אני רואה מצבי שם הולך. שם יש איילה, או יש דוב. וכן על זה הדרך, דוב, אומרים ברלה. אז וזהו, טוב. אחימן, ששי, שהיה גם מחשיך את השמש. אומר לו, זוז, אתה מסיר לי את האור. ותלמי הולך ברחוב, בשדה, עושה תלמים. פעם שהיו זה טרקטורים או טנקים של פעם, היו שרשראות. היום יש מובילי טנקים. במלחמת ששת הימים לא תקום פעמיים צרה. אני זוכר שבאו הטנקים להציל. נסעו על הכבישים. אחרי המלחמה לא יכולנו לנסוע כמה חודשים עד שתקנו את האספלט. כל האספלט הלך. היו השרשראות של הטנקים הולכים. אז אמרו, זה כמו תלמי. תלמי שהיה הולך,
עושה פלמים בשדה. אז עצמם זה קריאת הארבע. אבל הזוהר אומר עוד פירוש אחר. אומר הזוהר הידוע של האדם, יש ארבע יסודות. ולא רק לאדם, כל דבר בעולם. יש בו אש, רוח, מים, אפר. מה זה אש? איפה אש? יש לך בגוף אש? כמה פעמים מחפש גפרור, תוציא אש מהגוף שלך. יש לה, היה פעם אחד ליצן, היה מוציא אש מהפה שלו. זוכר? אצלכם בתל אביב היה. שותה בנזין ומדליק אותו. אז מה האש? איפה האש? אלא החום של הגוף. החום הטבעי של הגוף, טמפרטורת הגוף 37.5, ויש מקומות בבטן, באזור החזה והבטן, שהטמפרטורה יותר גבוהה. אנחנו רואים את זה חוץ מכם, ששוחטים בהמות או כבשים, אז לפעמים אתה מכניס את היד כדי לבדוק את הריאה או לבדוק את זה, אתה לא יכול מהחום. שם החום של כמעט 40 מעלות, יד צולדת בו. ובפרט בחורף אתה רואה, אחרי שפותחים אותו, איזה עדים יוצאים ממנו כמה, חצי שעה אחרי זה עדיין הוא חם. הנפש שיש בו מחממת אותו, זה האש שיש בגוף, זה חום הטבעי. ויש רוח, מה זה רוח? חמצן. בכל איבר יש חמצן. הלב, על מה הוא עובד? על חמצן. המוח, הלב מספק לו הריאות, מספקות ללב, והלב מעלה למוח חמצן. כל העורקים, איך הם זורם הדם, ואיך הם דופקים? יש דופק, אתה בדקת פעם, יש דופק? אז זה דופק, זה חמצן שעובר ומזרים שם את הדם. הוא אחראי על הזרמת הדם בגוף. זה עניין של חמצן, אוויר, זה דבר גדול. זה רוח. אחר כך יש מים, זה הנוזלים. בגוף האדם יש כ-70% נוזל. ואחר כך יש אפר, זה החומר הגשמי שממנו הגוף. אומר הזוהר, זה קריאת ארבע, השם ישמור, כשאדם הולך למות, אז הארבע יסודות נלחמות. האש מתגברת, החום עולה, החום יורד. פתאום החמצן לא ניתן, אז בודקים את הריאות, בודקים את הדופק, את הלחץ דם, השם מצילנו וכו'. אז זה אש, רוח. והמים, פעמים יש מתייבשות, פעמים עודף נוזלים, גם זה אסור. צריך תמיד שיהיה איזון. זה הזוהר כמה מדבר על בריאות האדם. צריך איזון. בכל דבר, לדעת שתייה נכונה, במידה נכונה, אוכל נכון, אוכל בריא. כל הדברים המאוזנים שצריך לגוף. הרמב״ם כמה העריך בזה. זה חובה על האדם. לשמור על הגוף שלו. אז זה יש רוח, מים, אפר. כשמגיע הזמן פטירתו לא עליכם, הם נלחמים ביניהם, מתפרק, והנשמה יוצאת. אבל אצל הצדיקים זה לא כך. אדרבה, מתחברים יחד. אתה מוצרה בקריאת ארבע, היא חברון. לשון התחברות. שהנשמה עולה, מעלה איתה את האש, את הרוח, את המים ואת האפר, אומרת, בזכותם זכיתי. האש שיש לו שהוא קם בבוקר, הלך לבית הכנסת. האש שיש לו שעשב ללמוד תורה, באיזה אהבה ובחיבה. וכן, רוח, דיבר ולמד ולמד, זה אוויר. אתה יכול לדבר בלי רוח? מה תגיד? אתה מכיר את הסיפור עם ההוא עם האנציקלופדיה? מכיר? כן? מה? אתה שמעת את זה? מה? היה בחור אחד שהיה מגמגם, אבל אפריט גדול היה. פיקח, אפריט, אתה יודע מה זה אפריט. יום אחד היה לו בשכונה שם איזה אחד פרופסור שכתב, זה מעשה שהיה, אנציקלופדיה. אז כל פעם יש אנציקלופדיה למדעי המדינה, אנציקלופדיה למדעי הזה. והתפיס, הוא חשב שכולם יקנו את זה, נשאר לו איזה 300 סטים בבית. כל אנציקלופדיה, 3 כרכים. זה היה בחור אחד, הכרתי אותו, הוא היה אפריט גדול, אבל מסכן מגמגם. יום אחד החליט שהוא רוצה להתפרנס. אמר, אני אעשה משהו. הלך אצל הפרופסור הזה, דפק לו בדלת. לא, כן. כן, מה אתה רוצה? הוא מכיר אותו שהוא מגמגם. אני
רוצה למכור אנציקלופדיה. תביא לי כמה כרכים. הוא אומר לו, תעזוב אותי, אני לא זה, יש לי מחסן שם. אומר, מה אכפת לך? וקיצור, דיג'סט לו איזה 5 דקות, זה רק לשמוע אותו, מטרטר אותו, זה לקח. אמר, טוב, הביא לו 3 סטים, רק זה סתם נותן לי, חשבתי 30, תביא לי. אומר להם דבר, תנסה את זה עכשיו, ונראה. לקח את זה, הלך. הלך ישר לשכן שלו, דפק. אומר לו, כן. אומר, יש לי... אנציקלופדיה מעניינת מאוד. אומר לו, לא מעוניין באנציקלופדיה. למה אתה... זה מתחיל לשגע אותו. עכשיו, כל מילה מוציא לו את הנשמה, אז הוא מבין מה הוא אומר לו. עכשיו, לא נעים לו להגיד לו, תסתלק מפה. מה אכפת לך? קיצור, זה ראה ככה, אמר לו, יש לי כסף, בואו נתפטר ממנו היום, זה ישגע אותי, אני לא אשן בלילה בגללו. אותי, כמה זה עולה? 300 לירות? תגח, 300 לירות, יאללה, שלום. שלום. הלך לשכן שלידו, עוד פעם, אותו דבר. רוצה לקנות... אומר לו, לא, מה אני אעשה באנציקלופדיה? יש לי עיתונים חינם, כל בוקר אני מקבל, לא קורא אותם, אין לי זמן. אומר לו, למה אתה עצבני היום? אז הוא מתחיל להגיד לו מוסר. אומר לו, תעזוב אותי, די. אני אעזוב אותך ותקנה את האנציקלופדיה. עכשיו נפל על איזה מילה שהכי קשה לפתות אותה. אנציקלופדיה, והוא מלחלק להגיד כל אות ואות. זה השתגיע אותו. טוב, שילם לו כך. הלך השכן השלישי, ויבוא השלישי והחייה ביניהם. אותו דבר, ההוא היה עצבני, יצא עם בקבוק וודקה ביד. לא בריא לי וודקה. הוא אומר לו, מה זה? תקרא, אנציקלופדיה, תקרא. עוד פעם, תחיל לשגע אותו, עוד. טוב, שילם לו, והכל מזומן, אז מי היה משלם אז כרטיס אשראי, צ'קים, לא היה דבר כזה. הכל היה בזה. לקח, חזר, לא עבר 30, פחות מ-30 דקות. אפילו אשר יצר, עוד אפשר לברך, עדיין. נפק בדלת של זה, כסף, כמה מגיע לי. ובבקש ממנו, תביא לי עוד 15 אנציקלופדיות. זה ראה שזה תוך חצי שעה גמר לו 3. אמר, יאללה. אז הביא עגלה, הביא את הקרל הסבן שם, יש איזה עובד שם בבניין, תיקח ושם לו על העגלה, וזה דוחף את העגלה, התחיל ללכת לבניין השני. דופק, ההוא שם האנשים יותר קשוחים היו. אז הוא מתחיל לשגע אותו. אומר לו, אין לי זמן בשבילך, אחרי 5 דקות, 10 דקות שגע אותו. אולי אני אקרא לך מהאנציקלופדיה. אוי, אמר, זה חסר לי עכשיו. בקושי שמעתי אותו, עכשיו הוא יושב יקרא לי. מה זה בראשית שמות ויקרא במדבר דברים? ומתי נקרא לו? עד שאשתו אומרת לו, תעשה טובה. תעזוב אותו, יאללה. קח אותו, שילם לו והלך. וככה התחיל לעשות רע שזה הולך לו. שצריך לקרוא. ראית, לפעמים האדם יש לו פגם, וזה לטובה, עד רבה. הלך בקיצור, תוך שבועיים חיסל להו את כל 300 כרכים, אם לא היה אוכל אותם מעש. ולכל אחד הלך, והיה לכל אחד פותח איפה יצא לו, פה יצא דובלה. הוא קורא לו מי זה דובלה.
ומה זה דוב, הוא מראה לו, אתה רואה איזה ציור של דוב. הוא מתחיל להסביר לו, כמו תינוק ינוקה. וכך, בקיצור, גמר עם כולם, זהו, הבנת? צריך הכל בחוכמה לעשות. אז היא חברון בארץ כנען. אחר כך מה היה עם אברהם, אבינו, נו, איפה אנחנו התקדמנו? עפרון יושב בתוך בני חטא, הנה כמה עפרון עולה, עפרון, כמה גימטריה שלו, עין ופה, זה גלגול של ערפאת, לכן הוא מת השבוע. מחשמו וזכרו. עפרון, עין, פה, בשביל זה הוא התעסק עם ארץ המכפלה, עם ארץ ישראל, פלסטין, וכעליה סוהה וסוהה. אז עין, פה, כמה יוצא עין? 70. פה, 80, 150, נכון? ורש, 200, 350. ונון, עוד 50, בדיוק 400. יוצא בדיוק 400. עפרון, אומר בעל התורים, גינטריה, רע עין. בליבב, עפרון בליבב. זה לא עיפרון, הוא עיפרון, זה עפרון. אז זה אומר, תרקח, רע עין, רש עין, 270. עין יוד נון, 130. ביחד יוצא 400. אז זה עפרון, רע עין היה. למה הוא אומר לו? איש ממנו, איש דשי אלוהים, אתה בתוכנו, במבחר כברנו כבור את מתיך. איש ממנו יקברו לו יחלה במחה מקבר מתך. כשהוא בא אליו, הוא אומר לו, כסף, 400 שקל כסף, ביני וביניך מהי? יענו, הוא פתאום בשקט אומר לו את זה, ביני וביניך, יענו, לכולם הוא אומר, אני נותן לו את זה חינם. והוא בא, ואברהם בשמחה רבה, וזה הגמרא אומרת, אחד מעשר ניסיונות שהתנסה אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר לו למעלה, קום יתהלך בארץ, לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. עכשיו בא לקבור את שרה, אין לו אחוזת קבר. ועל כל הארץ שלו, לא דיבר. קיבל הכל באהבה, ידע הקדוש ברוך הוא מנסה אותו. אחד מעשר ניסיונות. ולקח את המקום וקבר את שרה עמנו, וזה אחד מהמקומות שאין אומות העולם יכולים להונות ישראל. מה יש במערת המכפלה? אומר הזוהר הקדוש, היא המפתח של גן עדן. אם לא שאברהם אבינו קנה את מערת המכפלה, לא היה לנו כניסה לגן עדן. או לגויים חס ושלום היה כניסה. מפני שהפתח של גן עדן עובר דרך מערת המכפלה. אז קנה אותה, וזה הטעם, כותב רבי אברהם אזולאי, בפרשה הבאה, אתה תראה, עוד שתי פרשיות, בויצא. שמה, לבן רדף אחרי יעקב אבינו. מה הוא תכנן לעשות? תכנן לעשות אותו, חס ושלום, בעל מום. ואם היה בעל מום, לא יכול להיקבר במערת המכפלה. רק מי שהוא שלם. זה הנס הגדול שהעשב בא רצה להיקבר שם. מה מדרש אומר? גמרא מסכת סוטה. הגיע בשעת הלוויה של יעקב אבינו, ואמר, היה שני בנים ליצחק, שהם יעקב ועשב. אומר, נשאר שתי מקומות. אמרת המכפלה, אין רק 8, לא יותר, 4 זוגות. אמר, אז יעקב קבר את לאה, עכשיו זה מגיע לו. מחשמו, והוא רוצה להיקבר ליד לאה. לאה על מדית כסייה. אומר הזוהר, הקבר שלה לא ידוע, חוסה. רחל על מדית גליה. זה הקברים שיש היום בחברון, זה לא המצבות, זה שקר הכל, אמרתי לכם. רבי בנימין מתודלה כותב בספרו מסעות בנימין. לפני 1,000 שנה הוא היה, 1,100 שנים. אומר שהם הנוצרים הרי אז כבשו. היה מסעות הצלב, מסע הצלב הראשון, מסע הצלב השני, וכולי, אז כבשו את זה מידי המוסלמים, והם בנו את הקברים שם, ואומרים לטועים, הטועים בטף, יענו, טעינו את יעתם, לא לשעובדים עבודה זרה, אומרים להם, זה אברהם, זה שרה, וזה שקר, אלא איפה הם קבורים? הזוהר הקדוש בפירוש אומר, פרשת שלח לך, קוף עין גימל, אומר, הראשון, קבור בצד הזה, ליד הקיר, אדם הראשון, בשורה עורפית, אדם.
לידו חווה. ואומר הזוהר, ואחי אית להסתמרה, גוברין לגבי גוברין, נשין לגבי נשין. אסור לקבור גבר ליד אישה שאינה אשתו, ואסור לקבור אישה ליד גבר שאינו בעלה. אישה ליד אישה מותר, גבר ליד גבר מותר, אבל תמיד גברים, גבר אישה, גבר אישה, אפילו אותה משפחה. אז אדם מספר 1, חווה מספר 2, בעשרה נפטרה מספר 3. אברהם אבינו נפטר מספר 4, ליד אשתו. נפטר יצחק, אמרו לו כבוד שבן יקבר ליד אביו. שמו אותו בקצה השני של השורה. נפטרה רבקה, קברו אותה ליד יצחק. נפטרה לאה, קברו אותה ליד רבקה. שם מקום יחיד, יעקב, והוא נקבר שם. עכשיו איך הם הסדר שלהם? אומר עוד פעם הזוהר, אדם, חווה, שרה, אברהם, יעקב, שים לב יעקב ליד אברהם, לאה, אשתו של יעקב, רבקה, יצחק. זה הסדר שלהם. הוא אומר, ומאותו יום לא תקבל המערה לעולם שום אדם. שאל הזוהר, אז למה דוד המלך לא נקבר שם? אמר, קודם כל, הוא נשמת אדם הראשון. אדם הראשון קבור שם. אז יש את אדם. אבל הטעם הוא שדוד המלך יקום לפני האבות. תשמע מה אומר רבי שמעון. הוא אומר, דוד המלך זה מלך המשיח. הוא מלך המשיח. שנאמר בפסוק, ודוד עבדי נשיא עליהם. אז הוא יבוא, יהיה מלך המשיח. אז הוא יקום ראשון. אם הוא היה קבור בקברי אבות, זה לא יפה שהוא יקום לפניהם, סבא וסבא רבא, אז הוא יקום בירושלים, הוא קבור בירושלים. זה לא קבר דוד מה שמראים לכם היום, זה דיבורים, דיבורים, כלם. אז זה דוד המלך. אנחנו לא יודעים בדיוק איפה הוא קבור, יש עיר דוד, זה יותר למטה, כל המלכי בדוד קבורים שם, כולם. כל מלך, אם הוא ואשתו, על מיטות של זהב וכתרים של זהב מעל ראשיהם, כך מובן במדרש. אז דוד המלך, שלמה המלך, רחבעם, כולם. איך? אני לא יודע, מה עם כהן? כי זה, על פי מה שזה נראה, זה כנראה שייך. כמו בהרבה מקומות שהמוסלמים קיצו איזה מקומות. אני אספר לך סיפור קצר ממור אבי עליו השלום. ספר שבטי צדיקים שאני התפסתי אותו, זכיתי להדפיס אותו אחרי פטירתו. אז שמה היה שני קונטרסים כתב יד של אבא, שהעתקתי מהם את הספר שבטי צדיקים על קברי הצדיקים. היה שמה שני דפים, כתוב דוד, קבר דוד המלך, ועשה עליהם איקס בדיו שלו, ואז הוא היה כותב בדיו נוזלי. אתה זוכר פעם, לפני זה היה העתים האלה, ולפני זה היה את בירו, לפני זה היה את נובע, זה העשירים, היה להם עת, שעם קפיץ כזה ממלאים אותו דיו. והאנשים הפשוטים, היה להם קולמוס כזה, ציפורן היו קוראים לזה. מקל, עם ציפורן, טובלים את זה בדיו וכותבים. עכשיו שגומרים לכתוב, הדיו רטובה. היה להם מין איזה, אתה לא זוכר, זה לא היה בימיך. איזה ידית עם קרטון, מייבש את הדיו, או שמים אותו ליד הפנס, ועושים לו, עד שמתייבש. וכולי, ואולי, הרבה פעמים היה נמחק, הדיו היה נמחק. אז ככה היה. אז הוא, עליו השלום, כתב בדיו כזה את הקונטרסים שלו. מה היה הסיפור? הוא סיפר לי. הוא היה הולך אחרי שכותל המערבי הפסדנו אותו ולקחו אותו הערבים ונגד ההסכמים, הם מחשמם, הם צועקים כל הזמן שהסכמים, הסכמים, מוחרם א-שריף, עכשיו הר הבית קוראים לו מוחרם א-שריף. עשו בהסכם שמה שיהודים תינתן גישה חופשית לכל היהודים למקומות הקדושים כולל הכותל המערבי. אבל לא נתנו לנו לעבור לשם. אבא היה כאב לו הדבר מאוד. אז הלך, אמרו לו, בהר ציון יש קבר דוד המלך. המציאו, אז המצאה הייתה. אז היה הולך בהתחלה לשם. ואפילו יש לו תפילה, קום דוד מלכה משיחה וכו' וכו' וכו'.
והיו הולכים לעשות שם סליחות מדי פעם. אבל הלב שלו לא היה שלם. למה? לא לפי כל מה שכתוב. איפה אשתו? איפה בת שבע? איפה אחינועם? היה לו כמה נשים? 18 נשים. איפה שלמה? ואיפה רחבעם? ואיפה צדקיהו? ואיפה אסא מלך יהודה? ואיפה יהושפט? מה קרה? פתאום מוצאים קבר בודד כזה ענק, וזה דוד מלך ישראל. וגם הוא היה נכנס, היה רואה שיש שם סימנים של מוסלמים. תפס יום אחד את דוקטור כהנה. דוקטור כהנה זה היה מראשי המפדל זל, שאחר כך נולד בהם הבית היהודי. הוא דוקטור כהנה היה מטפח את המקום הזה, היה מנכ"ל משרד לענייני דת. הוא היה מנכ"ל. ואבא היה מדבר עם כולם, היה אוהב ידידות עם כל אחד. אמר לו, תגיד לי, דוקטור שלמה זלמן קראו לו, שלמה זלמן כהנה. עשה לי טובה ידידי, מה זה המקום הזה? אמר לו, אתה שואל אותי, זה הכל המצאה אנחנו עושים, בשביל למשוך לכאן תיירות, וגם יש כאן סיבה צבאית. למה? בשביל להסתכל, הר ציון, זה עם הכנסייה שם להבדיל, כנסייה דרום ציון שלהם, מה שמה. ואם היה שם מרתף השואה וכל זה, זה מובלעת שנכנסת בתוך העיר העתיקה. ומשם חיילים שלנו היו צופים על העיר העתיקה ועל הר הזיתים. מה היה בהר הזיתים? כל הכביש מיריחו לירושלים היה עובר שם. אז כל הזמן עומדים משקפות וצופים אם יש איזו תזוזה או תכונה צבאית או איזה רחש צבאי. כי היו הרבים מחשמה מאז ומתמיד הם זוממים עלינו רעה. אז המקום הזה זה עמדה אסטרטגית חשובה מאוד. וגם מה היו עושים? כל חול המועד היו מביאים עלייה. אני זוכר, היו באים היהודים ממרוקו, היינו ילדים קטנים, בחול המועד הבא היה שולח אותנו לשם. היו באים עם העלייה ממרוקו ברכבת, מפרוסדור ירושלים, מרמלה עד ירושלים. ובאים, מביאים איתם מחיה, אבל לא מחיה, זה אבו לרזל שיש היום. מכיר אבו לרזל? יש איילות, מרוקאי אמיתי ישתה רק ערק של איילות, אבו לרזל, רזל בערבית זה צבי. אז הם היו עושים בבית, והיו באים לשם. אחרי זה היו עושים מתימן, יום אחד לתימנים, היו מביאים את כל התימנים מאזור פרוזדור ירושלים, מתעוז ומאשתאול, מכל היישובים האלה ליד בית שבש, באזור שם. היו עושים שמח, והיו עושים להם אטרקציה. אז היה, דוד המלך, הוא לא שם, הוא במקום אחר. אבל אנחנו, אכפת לנו, טוב שיש לנו עוד כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו, לכם יהיה. זה שלנו. אז היה דוד המלך קבור שם באיזה מקום, מערה תת-קרקעית, שכולם קבורים שם, כל מלכי בית דוד. הוא יקום ראשון, וילך לבשר את רחל אמנו, והיא תצא ותנשק אותו, כך זוהר פרשת וישלח אומר, ומשם ילך לאבות, יעיר אותם, ויאללה, כולנו לבית המקדש, חזקו ואמצו, והשם איתכם תמיד לאורך ימים ושנים, בטוב ובנעימים.